נמצא פה בגלן, ואנחנו מדליקים לחנוכה, וזה חיים ההם. ביום הזה, ולמכבים שיש לנו גם היום, שלוש באופן שלוש, חיים צהל הנדפים. רגע. רגע, תתניק את הנושא. יש לנו פה... חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, כוכבים מסביב, שם ושם. רוצה להגיד משהו על חנוכה. חנוכה, חנו בקפי, עם ישראל, היה להם מסעות במדבר עם משה רבנו, היה להם הרבה מסעות. במסעות יש שלושה מצבים, חלה, אמצע וסוף. יש שם אנשים שמתחילים משהו, מגיעים עד האמצע ומפסיקים. יש כאלה שמתחילים משהו, מגיעים לאמצע ומגיעים לסוף. בוא נראה את המין האנושי מגיע לסוף, שזה הערה, להיות מואר, להיות טוב, נחמד, סבבה, לכיפת, חפיף, מבסוט. רנס, מצווה גדולה להיות בשיחה, להיות בשיחה תמיד. מצווה גדולה.